אתגר השתייה, יש לנו בול אותו דבר מים. 3, 4. רגע, מי שמסיימת ראשונה? לא, התכוונתי שאנחנו עושות את זה בינאר ומספריים, ומי שמסיימת את הכוס שלה הראשונה מנצחת. לא, בוא נעשה מי שמסיים את הכוס ראשונה. אוקיי. 3. נתנה מים לא. סיימתי. גם קצת מים. רוצים לראות אין כלום. תנסי את. ניצחתי. יש פה... ניצחתי, אני. וואי, אבל כל פעם מים לא. כי אני שותה מהר. איך? אני צחקתי. אוקיי, אני אעשה. טוב, את רוצה ששתנו, אני מלא לנו עוד מים, יש לי תמי 4 פה. טוב, אנחנו נמלא עוד מים ונחזור. אנחנו נמלאת מים, אני הבאתי לך מים, יש בול, את שתית? לא. יופי. 3. רגע, לא, אני לא אשרוד. נו, בוא נעשה את אם זה כוס שלמה, אני לא יכולה. נו, בוא ננסה עוד פעם. 3. רגע, אני אנסה. 3. כפו. ירקת עליי! איך את יורקת? זה לא נחשב! מה? בסדר! אני פוחלה הכל במים, ביי. יש לי ביבי. לא, זה בשבילנו. משהו בורח לי פיפי עוד שנייה. יואו! לא, די, שומע את הבטן שלי מים. תניחי את הכוס. דקה ש... תעשי. גם צריך להמשיך לשתות. אני... אבל כל פעם מים, לא. אני לא יכולה, אני מתה. אוי, תראי כמו שתיתי. אני פה. מה? אני לא יכולה. מה? תראי כמה אני שתיתי. איך? אני לא יכולה. נראה לי אני... אתם שומעים? אוקיי. אני מרגישה. אני שומעת גם. די, אני מתה. יש לי פר גדול עלייך. אנחנו נקי. אני נקי בעין. אני צריכה הפסקות. סיימתי, ניצחתי, ביי יוש.